שמענו בצער על המקרה של הבחור היקר צבי בן לאה מרים. בן לאה מרים. אבל אנחנו יהודים, ואנחנו יודעים שאין תפקידנו לעשות חשבונות למה ומה ואיך. התפקיד היחידי שלנו זה א', לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות לזכותו, ואני חושב שכל חיזוק בשבס קודש זה ודאי לזכותו, כי חשמל זה מראה על אור, אז להשתדל מאוד להיזהר בשבס קודש שיתחזק בשמירת השבס. כתוב בגמרא שבשבס זה מצוי דליקה בבתיהם, בגלל שבס מצוי דליקה בבתיהם. אז צריכים להשתדל מאוד להתחזק בשבס קודש. וגם להתפלל. ובעזר השם, הקדוש ברוך הוא יעזור שיהיה זכות גדולה להם ולכם, וחייבים להתחזק. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו שומעים משהו, אז לפעמים היצר עושה שבן אדם חושב מה יהיה ואיך יהיה, והוא נכנס לייאוש ולפחד. זה לא עוזר כלום. צריך לעשות משהו. בגלל שעושים משהו, אז יודעים, אני עשיתי לזכותו משהו, וזה אני נרגע. השם יעזור שיעשייתא דשמיא עם הרבה הצלחה, שיקשיב יחסים את האיבם, שיהיה הרבה הצלחה. שיהיה לו את הרפואה שלהם. צבי בן לאה מרים, שיהיה לו רפואה שלמה מהשמיים. אמן.